יש כל כך הרבה שאלות שעולות מהסדרה של בוב ספוג, שיש כל כך הרבה דברים שאי אפשר לענות עליהם. החל מתיאוריות שמסבירות את הטמטום בסדרה, את האופי הילדותי שלה ואת כל האירועים הלא טבעיים שמתרחשים שם. עכשיו, עשיתי שני סרטונים על בוב ספוג בערוץ הזה, יחד הם הגיעו ל-40 אלף צפיות כמעט. ואני אוהב צפיות, ואני אוהב לייקים, ואני אוהב דיסלייקים, ואני אוהב לריב עם ילדים מטומטמים בתגובות, אז למה לא לעשות עוד סרטון כזה? אז היום אנחנו עומדים לקחת את הקונספט של בוב ספוג, לערבב אותו עם סדרה חדשה שאני עומד להתחיל, ובואו נתחיל עם 5 שאלות שנוצרו בעקבות הצפייה בבוב ספוג, וזה אתם יודעים איך זה עובד, אבל תכלס, אף פעם לא יהיה לנו דרך לענות עליהן. בואו נתחיל. דיסקליימר, אני כמובן לא עומד לכלול את עניין המתכון הסודי ומה יש בו, כי כולנו יודעים שזאת שאלה שאי אפשר לענות עליה, אוקיי? טוב, מספר 1. מי ילדה את פרל? פרל היא הבת של מר קרב לאורך הסדרה, ולמר קרב אין אישה, מה גם שהוא סרטן והיא לוויתן, ואיכשהו היא הבת שלו. עכשיו, יש כמה תשובות אפשריות לזה. אחת, גברת פף. כן, זה קצת לא הגיוני, כי בכל זאת הם הכירו רק במהלך הסדרה, ורק אז הם התחילו לצאת. 2. הוא אימץ אותה, שזאת התשובה הכי סבירה, אבל אף פעם לא קיבלנו באמת תשובה לזה, ולמה לאמץ לוויתנים. ו3, סנדי המבוגרת מהפרק של הפיראטים והצי. אבל גם זה לא סביר, כי לא נראה לי שסנאית וסרטן ייצרו לוויתן, זה לא עובד ככה. 2. למה בוב ספוג טיפש למרות שהוא מבוגר? על פי משהו שהוכח לא מעט פעמים לאורך השנים, בוב ספוג הוא בעצם בגיל 30 ומשהו. הוא נולד בשנות ה-80. הבן אדם עובד והוא מנסה במשך שנים ארוכות להשיג רישיון נהיגה. אבל אם הבן אדם בן 30 ומשהו, למה הוא כזה אידיוט? עכשיו, יש הסבר אחד הגיוני, שאני גם בנוגע אליו לא בטוח, שזה כמובן שיש לו בעיה נפשית כלשהי, אבל זה מעולם לא הוכח, ואנחנו יכולים באמת לעלות על זה, וסביר להניח שבחיים לא נצליח לעלות על זה גם בסופו של דבר. 3. למה סקווידוויד פשוט לא מתפטר מהסרטן הפרך אם כל כך רע לו שם? אז כאילו, זה או שסקווידוויד ממש מזוכיסט בקטע מטורף, או שהוא פשוט... כן, התשובה היחידה שעלתה לי לראש זה אולי שהוא מפחד להתחיל מחדש, או שכולנו ראינו מה קרה ביום שהוא התפטר בו, ואז הוא צריך את התמיכה של בוב ספוג ובלה בלה בלה. כנראה שאף פעם לא נגלה בעצם למה הבן אדם ממשיך לעבוד שם עם כל כך חר עליו וזה, חוץ מההסבר היחיד ההגיוני שקיבלנו, שברגע שהוא התפטר פעם אחת, הוא סבל ובוב ספוג צריך לסעוד אותו לתקופה מסוימת. אבל כן, כנראה לא תהיה תשובה לזה אף פעם. 4. למה יש גשם, ים, אש וכוח גבידה? כן, העניין המדעי, הייתי צריך לדבר על זה באיזשהו שלב. אז בבוב ספוג יש גשם, יש כוח גבידה, יש אש, יש ים. איך? למה? הם מתחת לקרקעית הים, זה לא אמור לעבוד ככה. תשובה אפשרית אחת היא תיאוריית הניסוי הגרעיני, שאני כבר דיברתי עליה בערוץ פעם. אם עדיין לא ראיתם את זה, בבקשה תלכו לראות את הסרטון הזה עכשיו. אני אתן לכם את האפשרות ללכת אליו, אני אשאיר לכם איזה לינק או משהו, איזה קישור ישיר לסרטון או משהו כזה, ואתם תוכלו לראות את התיאוריה הזאת. אבל כן, זה משהו מהדברים האלה שבסדרות ילדים לא צריך לענות עליהם תכלס, וזה רק האנשים האלה שרוצים כסף וצפיות, אז הם עושים את זה. למשל, אני, למרות שאני מרוויח כסף בכלל, תפסיקו לשאול אותי את זה. בואו נמשיך. 5. והשאלה שבאופן אישי אותי חרפנה לאורך השנים. למה פלנקטון פשוט לא קונה קצת הסרטן לעצמו? עכשיו, הבן אדם מנסה לגנוב את הנוסחה כל השנים האלה. לא יכולת פשוט לקנות לעצמך אחת, להנדס אותה הפוך על הפוך מדעית משהו וזהו למכור קציצות? ככה גם הסרטן הפריך היה מתפשט מאשר רק סניף אחד, אז כאילו, מה הבעיה לקנות קציצת סרטן? אני באמת לא מבין. התשובה אפשרית שחשבתי על זה אולי הפרק שמסביר איך פלנקטון וקרב הפכו להיות מחברים לאויבים. בכל זאת הוא נשבע לו, אני אגנוב את הנוסחה הזאת, למה שקרב ימכור קציצה בכלל? כן, אני לא חושב שכדאי, לא. אז כן, זה ההסבר היחידי ההגיוני שמצאתי. משהו קטן לסיום, מי שבא לסרטון הזה רק בשביל הבוב ספוג ולא בשביל להירשם לערוץ שלי או משהו, אתם יכולים לצאת. אני לא יודע אם ראיתם, אבל מת פט העלה תיאוריה חדשה של פנאף, שכביכול שינתה את הכל, ואני ממש אוהב את התיאוריה הזאת, ואני חשבתי על זה קצת בימים האחרונים, ואני חושב שעליתי על כיוון חדש, שהוא עדיין לא עלה עליו. עכשיו, ייקח לי זמן להפיק את הסרטון הזה, אז אני לא מבטיח שזה יעלה בזמן הקרוב, אני יכול להבטיח לכם שאולי... גג חודש, אולי כבר ביולי אני אעלה את זה, או אפילו החודש הזה ביוני, אבל זה ייקח זמן כי אני רוצה שזה יהיה משהו מושקע ורציני, אפילו הסרטון כמו הזין הזה שהרגע עשיתי של היי, קחו 5 שאלות שכולנו יודעים שגם ככה אין להם תשובה. כן, בשורה התחתונה נראה לי שהבנתם את הראש שלי, אני רוצה שזה יצא מושקע ואיכותי, אז כן, תודה רבה שצפיתם ואנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.